שמי, משפחה שלי מולבצ'יק. שם הפרטי, ליטמן. לימים, כשעבדתי במשרד ממשלתי וקיבלתי דרכון שירות, עבררתי את שמי ממור אבצ'יק למור והוספתי לליטמן את השם בניהו. חשבתי שעל שם אבא שלי שקראו לו יהודה. נולדתי ב-1917 ב-22 במרץ לפי הקלנדר הגרגוריאני, אבל צריך לקחת בחשבון שבאותו זמן זה היה 9 למרץ לפי החישוב הקודם של רוסיה. ולכן כל הדוקומנטים היום 22 למרץ. והעיירה הייתה עיירה טיפוסית של תחום המושב. היו שם בערך 10,000 תושבים. שליש מהתושבים תמו יהודים במשך כל הזמן. באוטוביוגרפיה שלי ישנו הרקע וגם מספר היהודים עסקו במסחר, ואני כתבתי שלא הרגשתי אנטישמיות. מדוע? משום שהמצב הכלכלי של היהודים בעיירות הקטנות היה יותר טוב משל האחרים. והיינו לבושים יותר טוב, והיינו בגטו מרצון. כלומר, אנחנו גרנו במרכז העיר, הגויים גרו בפריפריה, ולא הגשתי את האנטישמיות. אני כתבתי, רצה שאני אמשיך בלימוד אקדמאי, והיות שבבתי ספר התיכוניים שהיו רבים בפולניה לא היו זכויות ממשלתיות להיכנס לאוניברסיטה, אני הלכתי ללמוד לגימנסיה פולנית. בה יהודים למדו לבד. ואני, האנטישמיות הפורמלית והדומיננטית התחילה בגיל 14. כל די דורי. והאנטישמיות בפולניה בשנות ה-30 היא הייתה דומיננטית לכל בני דורי. למשל, באוניברסיטה ישבנו לפי הוראה של הרקטור מצד שמאל. כלומר, אני לא הייתי בגטו של הגרמנים. אני כבר הייתי פעם בגטו. קראו לזה גטו הספסלים. וכתוצאה מהעדות שלי וכך הלאה, אתה מוצא עכשיו באינטרנט. כי כשבאתי לארץ, אף אחד לא יודע מה זה גטו הספסלים. אנחנו ישבנו בגטו הספסלים. ואני טוען, לדעתי, הרקע שלי לפרטיזנים לא התחיל ב-24, כשהייתי 24. כבר התחיל כשאני נאלצתי לשבת מצד שמאל. ולאות מחאה, לא ישבנו מצד שמאל, אלא עמדנו, ואחת מהחברות שלי התעלפה בעמידה,
ואנחנו שמענו את כל ההרצאות בעמידה. כלומר, הרקע של ההתנגדות, ואני מבין שהמוזיאון, תשלח לי, חייב לראות אם הייתה ולמה הייתה או לא הייתה, ואם הייתה במדים גדולים ולא גדולים, אני נותן את הרקע. לי היה, אני לא נולדתי פרטיזן. יש מעמד במחנה, לפני שנתיים ראינו אותי, שלום, היה ליברלי, ואיש משכיל, ודור ההשכלה, והוא דגל שאם צריך ללמוד, צריך ללמוד רחוק מהבית. זה מה שהיום. היום הנוער עוזב את הבית. גם כשיש אוניברסיטה בתל אביב, אתה עוזב את הבית. אז כשנכנסו הסובייטים, המשפחה שלי, אבא לא פשוט, היה פסול, כי היה לו, הייתה לו חנות בדים. הרקע הסוציאלי בברית המועצות, מי שהיה סוחר, הוא פסול. כלומר, מבחינה מסוימת, בברית המועצות אתה חייב למלא טופס מה עשה אבא שלך. הייתי כבר פסול. אבל מצד שני כבר היה לי הרקע שהייתי מועמד לנסוע לארץ ישראל, יתר על כן, ב-1937, וזה היא בספר שלי, קיבלתי באגרוף פה, באוניברסיטה, על רקע של אנטישמיות, ובאתי הביתה, ויש לי משפחה בארצות הברית, ואני מלכתי לאבא, אני רוצה לנסוע לארצות הברית, לארץ ישראל. לא היו לי סיכויים, לא היה סרטיפיקט, ובאותו זמן לא ראיתי ציוני כל כך כמו שרציתי להגר מאירופה. וצריך הייתי לחכות 4 שנים. אבל לפני זה באתי לבילנה על מנת להגר. ואז הפכתי לפליט. אז כששאל אותי, כשבאתי לארץ, כמה זמן היית בשואה, אני טוען, אני הייתי בשואה מ-39 עד 46 עד שבאתי לארץ. ואת השנים האלה אני מוריד מהחיים שלי, כי בחיים שלי לא התקדמתי. אני בנוי, ואני מציע לכל אחד להתקדם יום-יום במשהו. אתה אתמול עלית 2 מדרגות, ואתה לא יכול יותר, תעלה מדרגה אחת. בגטו, אני לא הצלחתי לעבור, מסיבות שונות, כי הרקע שלי והבריחה מברית המועצות, מי שלא היה שם, הוא לא יודע כמה אחד היה מלשין על השני. לא חשוב, באו הגרמנים. למה בווילנה התארגנה התנגדות? שונה ממקומות אחרים. מה הייתה הבעיה? ב-39 כשפרצה המלחמה, הנוער היהודי
כולו ברח לליטא מפולניה, כולל בגין. זה הסיפור על בגין שנפרד, אם אתה יודע מה הטענות היו נגד בגין עם הכסף וכך הלאה, זה סיפור אחר לגמרי. אבל בווילנה התרכזו מיטב הנוער היהודי מפולניה, ואני מדגיש המילה מיטב. למה מיטב? כי כבר קודם לכן, בזמן הסובייטים, היינו במחתרת, כי אנחנו כציונים היינו פסולים לגבי הרוסים, ולכן כשהיינו נכנסנו לגטו חודשיים אחרי שהם נכנסו, לא נוסדה מחתרת יש מאין. היא כבר הייתה במחתרת, אלא מה? המחתרת הזאת היה התנועות הציוניות. וכשהכנסנו לגטו הקומוניסטים הצטרפו למחתרת, ואני אומר בסוגריים, ראי את הפולקספרונט בצרפת ב-1938, אתה יודע על מה אני מדבר? ומי שהיה מחוץ זה הבונד, שהבונד הוא עד היום הזה קיים בארצות הברית. למרות שהבונד נוסד ב-1905 מאוד בווילנה, הם תמיד היו עצמאיים, והבונד בוורשה נשאר גם בשואה לחוד. וכתבת על זה מאמר ואתה יודע את הסיפור. זה שהיה גיבור בפולנים, היה בארץ, והיה בארץ ולא היה ציודי עד היום הזה. עד היום הזה לא היה. והוא האשים את אנילביץ' שזו הייתה לחימה, שהוא התאבד. בוא נדבר על הדברים האלה. אנחנו נמצאים במקום מאוד מאוד מסובך, שאני יכול לדבר על חדשות. אלא מה? רק שתדע שאני מכיר את זה, את הסיפורים האלה. וכתבת על זה מאמרים, אין לך את זה פה. עכשיו, הוקמה בכל זאת מחתרת אחת, והיות שזה בכל זאת הייתה מחתרת נגד גרמניה, יושב ראש המחתרת היה ויטנברג, שהוא היה קומוניסט, קומוניסט גם לפני בו הגרמנים. אני כתבתי הרבה מאמרים על סוצקבר, יש הרי הרבה בעיות עם סוצקבר, אני הכרתי אותו אישית, אבל זה סיפור אחר. ולכן סגנו היה אבא קובנר. עכשיו אבא קובנר היה מה שומר הצעיר, אז גנו. האמת היא שהיו נציגים מכל המפלגות, מהנוער הציוני עם ניסן רזניק, שהוא עכשיו בדיור מוגן,
ואני העדתי וכתבתי מאמר, והוא פורסם בכמה, אני פרסם את המאמרים שלי באינטרנט. אבא קובנר קודם כל מייחסים את הרעיון של ההתנגדות לאבא קובנר. ואני טוען, אני לא הייתי בשומר הצעיר, הרעיון של ההתנגדות שלי הוא בא בכלל מהספסלים. אז אם אתה עושה מוזיאון ושם תבליט את אבא קובנר, תבליט אותו במקום הנכון. מה אני רוצה לומר? אבא קובנר קרא את הקרוז, אבל הרעיון של ההתנגדות כבר היה קיים. אנחנו באנו ל-31 בדצמבר, אתה יודע את הסיפור. אנחנו באנו כ-200, אני קורא כ-200, כי אני הייתי שם, ואני, אם ל-200 היו 180. יש כאלה שאומרים שלא היו בכלל. אבל אני עד. והוא דיבר ביידיש, קובנר, לא בעברית. ואם הוא לא דיבר בעברית, אז אל דלך כצאן לטבח, הוא לא אמר אז באותו יום. כי איך אומרים את זה? עכשיו, אני אמרתי את זה ולא הייתי שלם. אז אני אתן לך רפרנס שאתה לא יודע. יש פה ספר של אהבות באפר שכתבה רושקה. ורושקה הייתה בקיבוץ. איך זה נקרא? יחד עם הקובנר. ורושקה לא ידע עברית. אתה יודע שבגוריון אמר, הפסיק לדבר, שהייתה בהסתדרות, הוא אמר, אל תדברי. כתבת זה הרבה מאמרים על היידיש. והיא כתבה שהוא דיבר ביידיש. רוצה את הספר? אני אתן לך אותו, עם הרפרנס. אתה לא יודע מזה. אתה יודע שדיבר יידיש? מהעין אתה יודע? ויותר מזה, מי שתרגמה אותו לעברית, באותו זמן גם מי שמתרגמת אותו לעברית. יש אחד. אני לפני שנתיים העדתי בזה, איך זה נקרא? מרכז תרבות, גרצניה, יש אחד, לא משנה, אני דיברתי שם עם דינה פורט. דינה פורט מכיר אותי, אני מרצה באוניברסיטה, לזמן לזמן. דינה פורט מכירה אותי, טוב, את הרקע. אז, אבל מה? אבא קובנר לא נולד בווילנה. אתה שומע? הוא למד עברית בווילנה. בווילנה. אבל הוא למד גם יידיש בווילנה. והוא תרגם. יש לי פה ספר שכשהוא היה בפרטיזנים הוא הפיץ ביידיש, כי אסור היה, עברית זה היה פסול לגמרי. הוא ביידיש הפיץ באחד לשני דברים שאתה מעניין לקרוא אותו. ואותו דבר הוא תרגם לעברית. אני רוצה לומר לך, כל הערכה לאבא קובנר. הוא תרגם יידיש לעברית ומעברית ליידיש כמו אורגינל. אז בתור סופר ובתור זה אני מעריץ אותו, אבל אני לא מבין בספרות, אני חיבאי, אתה מבין? אבל
להפך, פה אני כל כך התרשמתי מהדבר הזה, אני לא יודע אם יש לך הספר הזה. תראה, אני כתבתי באוטוביוגרפיה שלי שמה שאני זוכר מהלילה הזה זה לא את המילים על נלך כצון לטבח, אלא פנר זה מוות. את זה אני כתבתי, זה נשאר לי. ואני כתבתי, אני צריך לתת לך את המאמר הזה, כי זה ייקח לך זמן. אני הייתי אותו לילה, ואני, אז תדע למה הוא קם FPO. למה הוא קם FPO הארגון? ועכשיו אני אסביר לך, בקצרה. אנחנו נכנסנו ויצאנו בדעה אחרת. קודם כל אחד אמר לשני, אתה יודע, בפונר חורגים יהודים. אבל אף אחד לא רוצה להאמין את הדבר הזה שהורגים יהודים. אבל אני אומר לך פעם אחת ופעם אחת השני, היא סוגסטיה, אחד מדבר השני. אבל עדיין, לא, אבל הוא אמר, קבע כמה עובדות. כמה עובדות. אז פנר זה מוות. אז אני אמרתי לי את הסיכויים שלי, של בני דורי. אם פנר זה מוות, אז למה עוד ללכת לפנר? מחפצים. אז הרי יותר טוב להיות בגטו ולמות. עכשיו, אם למות בגטו, אז עדיף כבר להתנגד, למה להתאבד? אתה מבין את הבעיה. כלומר, מבחינה לוגית, לא נולדת פרטיזן. לא נולדת פרטיזן. ואם אתה רוצה להיות, אם אני הייתי פרטיזן, היחידי שנמצא בארץ עכשיו, היחידי שיש לו הדבר הזה, ואת זה אני רוצה לתת לך. אתה לא יודע מה זה. דברים שקבע, כתבתי מאמר שבווילנה היה מרד, ואני אסביר למה אני קובע שבווילנה היה מרד. כתבתי מאמר ארוך, ואני מתחיל מבר כוכבה. 18 ימים אחרי זה עם גלזמן, שבאו הרוויזיוניסטים. למה לא באו הרוויזיוניסטים בהתחלה? משום שלא היה קשר בזמנו. היה הקשר ההדוק ביותר, זה היה השומר הצעיר והנור הציוני. אתמול ראיתי דבר חדש פה, וכדאי לקראות את זה. הרוויזיוניסטים טוענים, לפי העובדות, ז'בוטינסקי ב-1939-8 דגל, הוא לא היה יוזם הרעיון, שיהודים ילכו ברגל לארץ ישראל עם נשק וייסדו מדינה. אני זוכר את זה כשהייתי בפולניה. ומי נתן להם נשק? הממשלה הפולנית. יש לי פה מאמר שלם של פגישות של ז'בוטינסקי עם הרמטכ"ל הפולני וכך הלאה וכך הלאה. והם טוענים שהם היו
וזה נכון, הצבא הפולני ארגן קורסים בהרים הטטרים למלחמה טרוריסטית, ואלה שהיו אחר כך בגטו ורשה, והם היו בעמדה הזאת שהמחסל הגטו הגרמני העיד ששם הייתה ההתנגדות הגדולה ביותר. אז הם מביאים את זה מ-38 מפולניה לגטו וילנה, וכאן מאוד, מאוד, דבר מאוד, אני לא יודע איפה לתייק את זה, אבל אני אשלח לך באימייל, אם תבדוק את זה, אם זה אמת, זה דבר, אתה לא יודע פולנית, אני יודע פולנית, אתה קראת את הכל העסק בפולנית, בפולנית, עם התמונות של הרמטכ"ל, שאני זוכר אותו, אתה מבין? אז השאלה היא עובדות והערכות. אני יכול להגיד לך דבר כזה, זאת עובדות שלא יודעים. עכשיו, יום ויטנברג היה קובע לגביי אישית. למה? אני נצטוויתי, וזה כתוב בספר, לראות אפילו בשוטר יהודי אם ימצאו אותו לגסטאפו, את ויטנברג. אתה מכיר את הסיפור היום ויטנברג. ובסוף היום, מה הסתבר לי? אתה יודע, יום שלם אני עמדתי ולא ידעתי שום דבר. הארגון לא היה כל כך משנה, אף אחד לא בא לעדכן אותי במשך היום, אבל בסוף היום ראיתי שאנחנו, מה שחשבנו, מה שאבא קובנר חשב, אבא קובנר חשב שאנחנו נהיה חלוצים לפני המחנה. אנחנו חשבנו, האידיאולוגיה של קובנר הייתה ש-FPO מלבד לא יילחם, אבל שהוא יהיה החלוץ וכל הגטה יילחם. אבל פה בויטנברג הייתה מלחמת אחים, ואני כותב על מלחמת האחים, כתבתי מאמר שלם. אנחנו היינו בגיל איזה 20 ילדים, ואני כותב פה בספר שלי, כשרבין נורא, אני כתבתי, זה הזכיר לי את מלחמת האחים. מה עשו לגטו? הייתי ב-FPO, מה עשינו ב-FPO? חילקו כל יום את החדשות מהרדיו. שלחנו שליחים לוורשה ולומר להם שמה שקרה בווילנה ובליטא זה לא רק בווילנה ובליטא. למה חשבו שבווילנה? לא היו יחסים דיפלומטיים בין פולניה לבין ליטא, וכשהליטאים נכנסו לווילנה הם עשו פרעות ביהודים. הווילנאים היו שני דברים, גם יהודים וגם פולנים. אז הליטאים ראו ביהודים בגלל זה, בסופו של דבר, גטו קובנו נשאר יותר זמן מאשר גטו וילנה. מכל מקום, התאמנו בנשק, והיה לי
כשאני יצאתי מהגטו, אקדח, לא משנה. אחרי יום ויטנברג, השתנו שני דברים. בנארוץ' התארגנו הפרטיזנים עם מרקוב, כלומר ב-1900 כשנכנס לגטו לא היו פרטיזנים בכלל, לא היו בכלל פרטיזנים בסביבה, לא היה לאן ללכת. ואז ב-1941 המגמה הייתה להילחם בגטו, לא היה דבר אחר. אם מישהו רוצה להתנגד, אחר כך, אחרי יום ויטנברג, השתנו שני דברים. מסביב היו פרטיזנים כבר יותר, ובגטו ראינו שאין לסמוך על כך שהיהודים יילחמו בגטו כתוצאה ממלחמת האחים ביום ויטנברג שאני מציין. ולכן אני אישית החלטתי שזה לא המקום שלי. פורמלית הארגון החליט שני דברים, גם לצאת וגם להיות, גם לצאת וגם להיות. בגלל זה גלזמן יצא והמקום לא נשאר בגטו. ובגלל זה אני יצאתי שבועיים לפני חיסול הגטו, ולא יצאתי דרך המאורות, ויעקב יצא עם המאורות כתוצאה מהדברים האלה. ואז אנחנו הלכנו רחוק, והוא כבר הלך בשלב מסוים, הקימו במזרח בריגדה ליטאית, אם אתה מכיר את הסיפור, והיה להם נשק, כי הייתה להם ממשלה גולה, וברית המועצות, אני חקרתי את זה, ראתה בבריגדה הליטאית כמו שהפולנים ראו בבריגדה באנגליה את זה, אתה מבין? מבחינה בינלאומית צריך לראות את הדבר הזה. ולכן לא הייתה ברירה, וככה אני יצאתי לפרטיזנים רחוק, והם נלחמו פה. וכשבאנו שמה, לא היה נשק, לא נתנו לו נשק. לנו לא היה נשק. למזלנו, לא למזלי, מי שארגן את הבריגדה הראשונה היה מרקוב, ומרקוב הוא היה מורה בפולניה. יחד עם בוגן, עם אשתו רלה. רלה למדה איתי יחד כימיה, ובוגן למד איתי יחד בגימנסיה. והוא אומר שהוא מרקוב. לרוע המזל, הייתה בלוקדה, בסתיו 43, ואתה יודע מה זה בלוקדה. אז מפקד הגדוד, איפה שאני באתי, לקח מכולם את השעונים, את הגרביים, את הנעליים וכך הלאה, והשאיר אותנו, והשאיר את כולם. אבל אני, באותו זמן,
הייתי בתפקיד מקום אחר, ויש סרט דוקומנטרי שקוראים לו צי וראי. למי שאני מראה אותו, הוא לא רואה בזה שום דבר. אבל כשאני רואה אותו, אני רואה אותי בפרטיזנים. זה סרט איך התנהגו הפרטיזנים נגד הגרמנים. צי וראי. התנגדות. למה אני אומר שבווילנה היה מרד? ובכן, בווילנה היה דבר כזה. עניין של אסטוניה. חמישה ימים, ארבעה ימים אסטוניה. אני לא רוצה להרחיב על אסטוניה. אנחנו גויסנו, והיות שלי היה כבר אימון עם רובה מעין, כי בתיכון בגימנסיה היה חובה בכיתה שביעית ושמינית להתאמן בנשק, כמו בנחל פה. גדנה. איך? גדנה. כמו בגדנה פה. איך? כמו? בגדנה. איך זה נקרא? פה עמדתי ברובה, בחלון, בגטו, בסטרשונה 2, כשיבואו הגרמנים, שאני אראה. והם לא באו. אבל בשבילי, כשאני עמדתי בעמדה עם רובה, זה היה מרד. כי מה עשיתי בפרטיזנים? אותו דבר. אנחנו היינו במערב, חיכינו שיבואו, לא יבואו, זה קרה לי דבר כזה. לא יבואו, מה, אתן דוגמה בפרטיזנים? הייתה אנטישמית גדולה מאוד, אז הקמדיר אמר, תלך אתה 200 מטר מכאן, וכשאתה תראה שגרמנים מתקדמים, אתה תבוא להודיע לנו. אני נמדתי 200 קילומטר, זה היה בשביל בבוקר, ובמקרה, באתי שם, עשיתי את הצרכים. למה? אדם עושה צרכים כשהוא מפחד. ואני הייתי לבד, לא מכולם. פתאום אני שומע יריות מאיזה צד? מהצד השני. גם לגרמנים היה מודיעין, הם לא הולכו מצד זה, הולכו מצד זה. אז היו שמה, ואני פה לבד. רצתי, מה מסתבר? הם באו מצד זה, והגדוד שלי, הכיתה שלי, יצא באיזה מקום. אני באתי, חיפשתי אותם, אין. עוד אחד במקרים אחרים שהוא עמד, אז מה הוא עשה? הוא הלך לכפר, היה מוכנת ירייה, התחבא בכפר, ואחרי שבועיים הוא בא לגדוד. אבל אני כיהודי לא יכול ללכת לכפר, המצב שלי היה שונה, המצב שלי שונה משל הגויים. גם כשהייתי בפרטיזניה מצבי היה שונה. למה אני מתגאה במה שאני העברתי לך? שמה יש ככה, בתעודה כתוב השם שלי ושם של האבא שלי, כי ברוסיה מקובל, היות שהאבא שלי היה יהודה, אז הוא יהודי לוויץ', אז הוא יהודי. אז אני כתבתי בכל מקום, אני יהודי, הייתי לא במפלגה, ומאין באתי, אז אני כבר ידעתי שהגטו בסובייטים הוא דבר פסול. כי אמרו, הגטו, אז כתבתי שאני באתי ממחנה, איפה? בווילנה. בשבילי, הגטו היה מחנה, ריכוז, אתה מבין? אחר כך חתמתי עם תאריך. אחרי זה יש חרקטריסטיקה. וכתוב חרקטריסטיקה של המפקדים שלי.
אחרי כעסקה כתוב, אדם יציב. אז שאלתי, מה זה נקרא אדם יציב? אני לא ידעתי מה זה יציב. אז אמרו, יציב זאת אומרת, כנראה שאתה לא שתית וודקה. כל מיני דברים. אז הרגבי דידי, זה שאני עמדתי, וזה שאנחנו שלחנו שליחים לוורשה, בוורשה קמה המחתרת עקב FPO בווילנה, ואני טוען שווילנה קופחה. למה ווילנה קופחה? שרעיון ההתנגדות היה בווילנה נולד. ולמה הוא נולד בווילנה? לא שהיינו יותר חכמים. א', היה מיטב הנוער, שנית, הייתה מחתרת לפני זה, ומה עוד? ההרג התחיל שם. לגטו נכנסנו כבר חצי מהיהודים היה בפונר. עכשיו יש שמיעות, גם היום יהיה, אתה מתרגל לשמיעות עד שהשמיעות הופכות, אומרים, להדלפה. בלטינית אומרים פאמה אסט. מה זה המילה פאמה אסט? יש אומרים. אז מהמילה יש אומרים, היום יש אומרים, מחרתיים ועוד יומיים זה הולך לעובדה. ולכן אמנם זה נכון שאבא קובנר אמר סדרו הגרמנים לא נכנסו לרחוב הזה, מה היה? המשטרה היהודית סיכמה עם הגרמנים שהם יוציאו לאסטוניה את האנשים. למה הגרמנים עשו את זה? אני לא כתבתי, ערד כתב דברים, מה שהוא כתב והייתי, הוא ראיין אותי לגבי הגטו בהורדוק עם אנשים, זה נכון, הם חשבו שהוא איש אמביצות. למה? כי במפות שלהם היו ביצות, אבל אמא שלי יצאה עם הבת וכנראה שהיא הלכה לאיזשהו כפר, ואחר כך ראו שהיהודים נשארו בחיים, הם עשו גטו, הכל אצלם היה מתוכנן. אני לא יודע, בהונגריה האשימו את הגרמנים שהם לקחו שוחד. אני יודע שב-41 באיינזאטסגרופן לא היה שוחד. ואני כתבתי פה מקרה למה בלחווה היה מרד ולמה אצלנו לא. ואני רוצה להסביר לך, אני דיברתי עם אנשים של לחווה. ובכן, ב-1941 אני חקרתי את הנושא הזה. ב-1941 כשבאו הגרמנים הם לא נתנו לעבור את הגבול, את אנשי הממסד הם נתנו לעבור, אבל המלחמה פרצה ב-41 והגרמנים נכנסו לרודוק במקום 22 ביוני, איזשהו 15 ימים אחרי זה. למה? הם עיגלו בצורה כזאת ונכנסו, הם תפסו נקודות עמדה יותר מזרחה. אז הרודוק הייתה כמעט בלי שליטה. הייתה בלי שליטה. לימים, יום אחד הם באו וכבשו, יום שני הם זזו אחורנית. אנשי העיר ראו, הם כבר בזזו את הרכוש של היהודים, הם ראו שהנה באו חזרה הסובייטים, אז הם פחדו כבר. אז ראש העיר שהיה חובש
והוא היה קליינטים כולו יהודים, הפך לראש העיר של הגרמנים, נסו לג'נדרמריה בפינסק, ואמרו, תשמעו, בואו נחסל. הם פחדו כבר מהיהודים. למה הם באו? משום שאני חקרתי, יש ספר איפה שהייתה מלחמה אזורית במקום ההוא. ולכן ההתנגדות מתבטאת בכל מיני צורות. ואני כתבתי מאמר גדול שבווילנה היה מרד ולא ניסיון למרד, כי הרעיון של FPO, עצם העובדה שקיים FPO זה כבר היה מרד. לא עשו שום דבר, לא הרגו גרמנים. אם היו הרגים גרמנים, כמו בוורשה, ומי היו מתאבדים למרד ואת הוורשה. אבל אני כתבתי, אני לא מקנה בוורשה במורדים, זה סמל, אבל במקום להגיד שמה כן ופה לא, אני פרשתי אנשים שאמרו, אוי, לא היה במקום שום דבר. למה? אומרים בווילנה לא היה, והיה בביאליסטוק, ואתם אומרים בביאליסטוק לא היה. בביאליסטוק הייתה אסיפה של המחתרת, ואני עשיתי מאמר, ויש לי על זה הקלטה, הייתה הצבעה. לצאת ליער או לא לצאת יער. אתה מכיר את ההצבעה הזאת? אני נוגע בנקודה נכונה. ואז לא הייתה החלטה בביאליסטוק. למרות שביאליסטוק כבר היה במצב הרבה יותר טוב. ומי היה בביאליסטוק? זאת שהייתה פה ואחר כך היא הייתה צמח, משמע. זאת שנפלה בחברת כנסת. אתה יודע על מי מדובר? אחת שהייתה חברת, כן? חייקה גרוסמן. והיא הייתה מחוץ לגטו. בואו ניקח מי לנו גדול. כמו בלוחמי הגטאות, מי שהיה, אשתו הייתה, מה שמה? שני, מוורשה. אנטק. מה? אנטק. אנטק. איפה הוא היה אנטק? בחוץ. ומי שהיה בחוץ, בווילנה, לא נחשב בכלל כמורד. מכיר את הדבר הזה? אתה מכיר? אני בקיא בדברים האלה. אני גמרתי כימיה, מקצועות מדויקים. אני מנתח כל דבר. יש לי דבר שכשאני אומר את זה, אף אחד, ואני לא רוצה להגיד את זה פה עכשיו, מקיר לקיר. למה? א', הנוער הציוני והשומר הצעיר היו כבר במחתרת. הביתר נכנס בגלל גלזמן. גם הוא היה ציוני. גלזמן היה מפקד ביתר. גם הוא היה ציוני. אני טוען שההתנגדות באה מהתנועות הציוניות, ואחר כך באה הקומוניסטים בתוך פולס פרונט, והבונד היחידי נכנס, אשר לוורשה תשאל את הוורשאים. ובכל זאת מה דעתך? אני לא רוצה להגיד לך. בכל זאת? אני לא רוצה להגיד לך. אני לא הייתי שם.
אבל אתה יודע יותר מאשר האדם הממוצע. אני יודע פרשנות. מה הפרשנות? לא יודע עובדות. מה הפרשנות שלך? תראה, אני לא רוצה להגיד שום דבר אומרת בברשה. אחרי שאני ראיתי את זה ויותר ויותר ויותר, אומרת גר שם ברשה, אני משווה אותו לבר כוכבא. זה הכל. כלומר? בקור בה, תשאל את אלה היסטוריונים. פרשנות, פרשנות תשאל היסטוריונים, אני לא היסטוריון. אחר כך לא תגיד, אתה הולך פה, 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 פה. לא תגיד לי אחר כך את זה פה. לא יודע, לא הייתי שם. בווילנה בגטו היה אחד שבמקומו בא ניסן רזניק, אבל אין להשוות בינו לבין ניסן רזניק. שמו היה, אני יכול להגיד לך את זה, שמו היה איקס. הוא היה בגטו וילנה, והייתה לו מטרה אחת, להקים מחתרת בגטו ורשה. אז הוא נסע לוורשה, הוא נסע בדרך לא דרך לוורשה עם עוד שני אנשים, אני כתבתי על זה ואמר, לא משנה. אם אתה צריך את הרקע, לא חשוב לך שימות. והוא בא לוורשה לשכנע אותם, לשכנע אותם שמה שמתרחש בווילנה זה לא, זה רק התחלה. ומי היה שם? במקרה שם היה הנילביץ', שהוא במקרה היה גם בווילנה. בווילנה הייתה אנטישמיות יוצאת מן הכלל. למה? למה הייתה בווילנה אנטישמיות יותר גדולה במקום אחר? ואתה תגיד לי עכשיו, מה אתה מרבל על זה? אם אתה רוצה פרשנות, אני צריך לתת לך את זה. בווילנה הייתה עיר שהפולנים כמעט ולא היו הרוב. הם היו קתולים. אז המשטר ואת וילנה לפי החלטת בצרפת של מלחמת העולם הראשונה, וילנה אמורה הייתה להיות בליטה. בא גנרל אחד ששמו ז'ליגובסקי וכבש את וילנה, אנקסיה. אתה זוכר את זה? אז המשטר כל הזמן היה נגד המיעוטים. אז בווילנה הייתה אנטישמיות יותר גדולה. והיא עוד שהייתה אנטישמיות, והיא עוד שבווילנה כבר התנגדו באוניברסיטה, והרגו סטודנט. אתה יודע שהרגו סטודנט? ומי הרג? נשטרקה? וחוזרים למונטיפיורי.
היה בווילנה? אם אתה רוצה פרשנות, למה וילנה? למה וילנה לא בוורשה? אני מסביר לך למה בווילנה. לא שאני הייתי וילנאי. אם אני הייתי בוורשה, הייתי בוורשה. הייתי בווילנה. והייתי בספסרים בווילנה. אתה מבין? ואני קיבלתי מכות פה. הייתי בווילנה. אז הוא בא פעם אחת וחזר. וכשהוא חזר לווילנה, הוא ראה אבא קובנר. הוא לא שחיפש עמדה. אני לא הכרתי אותו אישית. פעם אחת ראיתי אותו, התחשבתי ממנו. אז הוא שוב פעם, לא בכדי לחפש קריירה. הוא היה מהשומר הלאומי מעליית פינסק. בחור, אני אגיד לך אותו, את השם. בחור מדרוהיצ'ין, אני חושב, הוא היה, עליית פינסק. הוא נסע פעם, וכשחזר, תפסו אותו הגרמנים. במלכיניה. הביאו אותו לוורשה, ולא הצליחו לשחרר אותו. אז ורשה הייתה בהיינד הרבה זמן מווילנה. הם לא ראו את זה. כמו שההונגרים לא ראו. מה שהיה דרומה לא ראו. קחו אותי בתור מתרגם. ואני ידעתי לתרגם, אחד שואל, אחד ענה, אחד השואל. למזלי, אני לא הרבצתי לו מכות, כי ידעתי שמתרגם תפקיד כזה וכזה. לא הרבצתי לו מכות, לא נשארתי איתו בתור מתרגם. אז זה יצא לי לטובה. והשאלה שלי, אם אני מתנגם באנשים בהורדוק. אז אני אומר לו, הכל בידי שמיים. מה שקרה, שבעליית קייב התפוצץ צ'רנובל. צ'רנובל רחוק, האוויר 200 קילומטר מהיירה. הייתה הרוח בדיוק על היירה. וכשאני הייתי שם, אסור היה לשתות חלב. בגלל סטרונציום. אבל הכל בית השמיים. אבל אם צ'רנובל התפוצץ והרוח הייתה להורדוק ולא באסקימוסים, עדיף כך שזה היה בהורדוק.